אתם יודעים מה זה מזכיר לי? הסברתי להם, חכמי חלם, היה להם גשר. שמעתם חכמי חלם, כאילו חכמים בלילה. היה להם גשר שעוברים מעל הנהר. בגשר היה איזה משהו, איזה בעיה בגשר, נפל עליו משהו, נשבר הגשר באמצע. אנשים היו עוברים, נופלים למטה. היו טובעים, היו זה, היו צריכים עד שמוציאים אותם, לוקחים אותם לבית חולים. בדרך היו הרבה, היו נפטרים, ועד שהיו עוזרים להם, הרבה היו נזק בלתי יפיך. נו, מה עושים? מה עושים? ישבו לדיון. מה עושים עם החור שבגשר? אנשים לא מספיקים להגיע לבית חולים. ישבו ודנו והחליטו. ברוב קולות, שמחמת שהגשר הזה, עד שאנשים מגיעים לבית חולים, זה לוקח הרבה זמן, החליטו לבנות בית חולים מתחת לגשר. מיד כשיפלו, ישר ייקחו אותם לבית חולים, וזה לא ייקח הרבה זמן, וככה יצילו אותם. החתיכת מטומטם, תסגור את החור, יא דפקט, שתי שקל. לא תבנה בית חולים ב-8 מיליון. רבותיי, בבית ספר מנסים לבנות בית חולים מתחת לגשר, מצלמות. סגור את החור, סגור את החור, סגור את החור. תפסיקו כבר להראות לילדים את כל השטויות שאתם מראים להם. ארגון התלמידים. מי נתן חבל... רבותיי, בזמני שאני הייתי ילד, תשאלו אותם, מורה אפילו בית ספר חילוני היה מרביץ. היה לו, נותן לך סתירה, מעיף לך את הראש. ילדים היו מפחדים ממורים, מפחדים מנהלים. היה לו... אבא היה רואה שהמורה הרביץ לך, היה אומר, טוב מאוד שהרביץ לך, אם הייתי לידו, הייתי נותן לך גם סתירה. הילד היה מבין, טעיתי. היום, מורה נגע בך? אוקיי, אני בא. פרק אותו בתוך הכיתה. מה הילד מבין? אוקיי, אבא שלי יגיע, אוקיי. מותר לי לעשות מה שאני רוצה. תגידו לי, מה זה העולם הזה? יש ארגון התלמידים. עכשיו, אתם מבין? ואם יש, ואי בימי שופט השופטים ששפטו את שופטיהם. ארגון התלמידים יושבים, אנחנו נראה לנו פטרים את המורה ההוא, הוא לא טוב. מה הולך כאן? תגידו לי, העולם משתגע.